היה בנתניה, יוצאים מטומטמים. יש בקליפות פיצות ליד הקהל פיצה מספר אחת בארץ, פיצה טל. אוקיי, בסדר. כן. מה? לא. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. ברוכים הבאים לטקס הכתרת רב פורים לשנת תשס"ה של מחזור מ"א יבען. לרגל האירוע הענק הרכבנו פאנל מיוחד וחד פעמי הכולל קבוצה מובחרת מהסגל החינוכי של הישיבה שהתארחו באולפן התוכנית ארץ נהדרת כאן על בימתנו. ובכן, לאחר 5 שנים של ציפייה, 4 חודשים של הכנה, 3 שבועות של עבודה אינטנסיבית, יומיים של התרגשות, אתם עומדים לצפות בשעה אחת של בידור מטורף, שקרון חושים וצחוקים שבחיים לא ראיתם. אני מתכבד להזמין את מנחה הערב, ידעאל סמקל.
גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד לפתוח את אחד מטקסי ההכתרה הגדולים בהיסטוריה של ישיבות בני עקיבא בישראל. הכתרת רב פורים 2005 של מחזור מ"א. עקב המאורע החשוב אנו נשדר מהדורה מיוחדת של ארץ נהדרת הישר מקמפוס הישיבה בנתניה. אין ספק כי עומד בפנינו ערב מדהים של צחוק, בידור והנאה. אכן כולנו חוגגים את חודש אדר ואת חג הפורים המתקרב. אך לפני הכל, כבני ישיבה, חשבנו כי עלינו לזכור גם את אלו אשר להם קשה לחייך. ילדים שלא יכולים בכל בוקר לקום מהמיטה. ילדים בני גילנו ואף צעירים שחיים בתנאים משפילים ולא תמיד זוכים לארוחה חמה. החלטנו להקדיש את הערב הזה למענם ולנסות לשמח אותם ולו במעט. הנה בסיפור המרגש שלפניכם. אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד. כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא, מאין יבוא עזרי. כעת נעבור לסוגיות על סדר היום. איתנו באולפן נמצא ראש הישיבה, הרב יוסף סופר. ערב טוב, הרב סופר. ערב טוב, אני ראש הישיבה. ערב טוב, הרב סופר. ערב טוב, אני ראש הישיבה. כן, הרב סופר, כרגע הזכרתי זאת. כן, צמוד לפה. תביא את זה, בדיוק. ערב טוב, הרב סופר. ערב טוב, אני ראש הישיבה. כן, הרב סופר, כרגע הזכרתי זאת. כן, שמתי לב, רק רציתי להוסיף על דבריך ולהזכיר לכולם שאני הוא ראש הישיבה. כמו כן, אני מכובד מאוד. ואתה לא תגיד לי מה לעשות! אתה לא מתבייש? אין לך טיפת כבוד? זה לא לכבודי, זה לכבוד התורה. אין לך מוסר? עברת כל גבול. סופר, הגעת? נו, מה באמת? נו, אני תמיד רגוע. עשית את כל הקצת. לא, תודה.
סופר, אתה נרגעת? כן, נו מה באמת, אני תמיד רגוע. רוצה קצת דיאט קולה? לא תודה, הרב סופר. ערב טוב למורות למתמטיקה יפה ושלומית. ערב טוב. Thank you, I love you very much. שלומית, מה את עושה? מה, לא מחתים אותי גם השנה למידת היופי? לא שלומית, לא הפעם. בבקשה. אוקיי, ניגש לנושא עצמו. כעת נדון ביחס התלמידים לשיעורי הקודש שהם מתקיימים בבקרים, אם בכלל. לצורך העניין, אני מזמין לאולפן את הרב ישעיהו אני מזמין לאולפן את הרב ישעיהו. Hey. No, I can't talk to you, Shalom. No, right now, I can't talk to you. No, listen, when I was there, I want you to rectify, alright, Shalom? Thank you. שלום הרב ישעיהו. שלום, חביבי, מה המצב בכיתה? כן, ומה אני אומר לך? אנחנו מתקדמים? כן, יופי, מה רצית לשאול? טוב, כן, חלאס! אנחנו כנראה נאלץ לנהל את הדיון הזה בלי... אוקיי, אנחנו פשוט נמשיך בדיון. רציתי לשאול אותך, הרב סופר, איך אתה יכול להסביר את חוסר המוטיבציה המשווע של התלמידים להגיע לשיעורי הקודש? אני חושב שאתה מתבלבל, כל התלמידים מגיעים לשיעורי הבוקר ולומדים גמרא בהתלהבות. אני מעיד על עצמי, שמיים וארץ, שכל פעם שבאים לכיתה, הם מתנהגים כמו חילונים. בא לי להוריד את הכיפה ולקרוא אחריה. הרב ישעיהו, תשב בבקשה במקומך. תראה, אתה יודע, גם כשאני הייתי קטן, היינו עושים בית קדוש, כן? לא עושים בשבת, אבל לא עושים בשבת. אבא שלי היה הולך לבית הכנסת, כן? אבל לא בית כל כך דתי, כן? גם אני כמוך, כשהייתי קטן, היינו רואים סרטים. כל שבוע הייתי הולך לראות סרט, כן? כל שבוע הייתי הולך לראות סרט, כן? תראה, אני כן, כל שבוע הייתי הולך לראות סרט, כן? סרטים עם בחורות, כן? וכמה שבחורות גדולים הבחורה, יותר טוב. כן, הרב, אוקיי. הכל בגלל האורפתיקה, שתי הבחורות שם עם השערות הארוכות, תשאל אותם. אפשר לשאול אתכן המורות למתמטיקה למה מתכוון הרב ישעיהו? לא. אפשר לשאול למה לא? לא. אוקיי, יפה. האם העומס של המקצוע שלכם מתבטא בכמות התרגילים שאתם נותנות לתלמידים? לא, איזה עומס בכלל? אני לא יודעת על מה אתה מדבר. אז את בעצם אומרת שהרב ישעיהו משקר. אולי לא הייתי צריך להיות כל כך בוטה. יפה, אם יורשה לי, כמה תרגילים נתת לתלמידים בשבוע האחרון? 2, אם אני לא טועה. זה באמת לא מובן. וכמה תרגילים את נתת לתלמידים, שלומית? 9 מיליון. אני מבין, אז כנראה שהרב ישעיהו לא טעה. אתה יודע, דליק, אנחנו החלטנו שמי שלא נכנס לשיעורי הבוקר לא ייכנס לשיעורי אחר הצהריים ולא אישור. ואתה באמת חושב שזה מה שיעזור? אתה לא תגיד לי מה לעשות! אני ראש הישיבה ואני מחליט! רוצה דיאט קולה? לא תודה, הרב סופר. אני רוצה דיאט קולה. סליחה, מי אתה? אני ישעיהו ואני עובד כאן. שי אבו. ומה התפקיד שלך, שי? אני אחראי. אתה אחראי? כן. ועל מה אתה אחראי? אני אחראי.
עד כמה שזכור לי, שי, אתה אחראי על התלמידים החדשים בישיבה, לא? כן, תלמידים חדשים. אני מבין. אם כן, שי, כמה תלמידים כבר נרשמו לשנת הלימודים הבאה? 3. יש עוד אחד בסימן שאלה. הרב סופר, אם יורשה לי, מה המשכורת שאתם משלמים לשכיר עם עבודה שכזאת? שכיר עם עבודה שכזאת מקבל דירה, מכונית צמודה, חשבון חשמל וטלפון חינם, מזכירה צמודה, וכל זה חינם. ברוטו כמובן, כן? ברוטו. אוקיי, אני חושב שנחזור לענייננו. שי, אם תוכל, בבקשה. יפה, בתור רכזת פדגוגית, אני מניח שאת מקבלת הרבה תלונות מצד התלמידים והמורים לגבי הלחץ הלימודי. כן, הם כל היום רק מתלוננים. לא מפסיקים לבלבל לי את המוח. יפה, באמת, הרבה תלמידים מבריזים לי מהשיעור בזמן האחרון. אולי תפחיתי קצת הלחץ? כן, הם לא באים בכלל, אנחנו בכלל מתאמים בחומר. יפה, וכל הזמן הוריד לי את התסרוקת. ויש להם מבחן הבא, בשבוע הבא, על 6 דפים, וזה מתנגש. הם מגיעים רק לשיעורי תיכון. יפה, הצבע של הכל בכלל לא מתאים לצבע של הצ'יפ. אוקיי, אני שומעת מה שאתם אומרים, וזה נשמע לי כמו... התלמידים לא מגיעים לשיעור, אנחנו לא מפסיקים את החומר, הם לא מגיעים בזמן, הג'יפ לא מתאים לי לשיער, וקובה הורס אותו, המבחן בשבוע הבא מתנגש לי. אוקיי, אני חושב שנסתפק בדברים האלה. אני מניח שכך יותר טוב. קשה שהישיבה נתונה בו הוחלט על קיצוצים נרחבים בתקציבי המעבדות. אני רוצה להזמין את משה שטרן, המנהל האדמיניסטרטיבי בישיבה ואחראי התקציב. קבלו אותו, משה שטרן, האיש והשפם. מוש השם עובד וטוב לו, מוש מוש, מוש מוש, עבודות קשות לרעיון, מוש מוש, מוש מוש, הוא עיקר חלוץ, אבל תמיד יש הפתעות, תראו, וכדאי לכם לפגוש את מוש מוש, מוש מוש, מוש מוש, מוש מוש. ערב טוב, מר שטרן. ערב טוב, כן אני איתך. ובכן, אחת הנפגעות העיקריות מהקיצוצים היא מעבדת פיזיקה. לצורך הדיון אני רוצה להזמין לבמה את דוקטור גלר, ראש אגף פיזיקה בישיבה.
ערב טוב לדוקטור גלר ולסגן ראש אגף פיזיקה והלבורנט הראשי מר דוידקוב. מי? נו, כן, כמובן, זה אני, זה סרגי. מעבדת פיזיקה סובלת את התמורות הכי קשות מהקיצוצים. מה דעתך על כך, דוקטור גלר? נו, כן, זה לא יתכן ככה המצב הזה פה. חוליגנים האלה בהנהלה עושים כל מה שבראש שלהם. וזה לא יתכן ככה יותר. מצב הזה בלתי נסבל. טוב, בת שלי לא היה בבית, אז אני, מכין מכתב צירות לבד. מר גלר, אתה רוצה לומר שאתה מתפטר? כן, סוף, אין לי ברירה. מצב בלתי נסבל. אני מורה פה כבר 20 שנה, וכל שנה אני מקבל את התקציבים המספיקים לי בשביל את המעבדה הסופר-פוזיציונית שלי. סליחה, דוקטור גלר, לטובת הצופים שאינם בקיאים ברזי הפיזיקה, אולי תסביר לנו בבקשה את המונח סופר-פוזיציוני. כבר. כן, אני ממשיך במכתב תיאור. השנה אין כסף לא לכספת, לא למלפפונים. אני לא צריך כסף הזה, ואחר כך אתם מתפלאים למה יש את הסליימנים האלה, חוליגנים כל היום. לא, נמאס את הדבר הזה, אני מתפטר. נו סרגי, מה אתה עושה קיבינימט? שב. פרופסור, עדיין לא הבנו מה זה המונח סופר-פוזיציוני. סרגי, למה אתה לא מסביר לו את החוק הסופר-פוזיציוני? שטות. נו כן, טוב. את החוק הסופר-פוזיציה, כן? זה שיש את השני גפים, כן? את החוק הסופר-פוזיציה, זה שיש את השני גפים, כן? נו מה, אני רצן שלכם? אני יודע, יפרמי את האמא שלך ידעת! נו, כן, אני רק מתחילה לדבר! מיד כולם צחקים! מה אתם צחקים? מה אני מספר? בדוחות? נו, כן, זה את הפיזיקה פה! נו, באמת! מה אני את הכלב שלכם? סרגי, גו! Who let the dogs out? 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 When the party was nice, the party was pumping. And everybody having a... מר שטרן, איך אתה מסביר את העובדה שלישיבה יש כסף לממן את בניית הספרייה, שיפוצים בפנימייה והתקנת מזגנים, שיפוץ חדר האוכל באולם הספורט והרשימה עוד ארוכה, אבל למעבדות הפיזיקה אין כסף? הרושם המתקבל הוא שאתם משקיעים אך ורק כדי להכניס כסף מהאירוח. האם אינך סבור שבתור מנכ"ל הישיבה עליך לדאוג גם לפן החינוכי? מה? ישיבה? אני לא מנהל שום ישיבה חביבי, כאן זה בית מלון. טוב מאוד. בבקשה, נו כן, אני לא את הכלב שלכם, אני לא את המשרתת שלכם, ונגמר לי את הכוח, ואת הקורשצ'יקים האלה. נו באמת, אני לא חייבת לכם את שום דבר, ונמאס לי. סרגי, אני מבקש, סרגי. לא, אני לא מפסיק, נמאס לי את הדבר. נו כן, ברוסיה זה לא חייק מה זה, ברוסיה כבוד חיילת חמרי, ולא חייב מתייחס אליו כמו לית העז, או לית החמריקו, או לית התרנגולה, או לית הכלב טוב, שמישהו יפנה אותו מכאן. או לית המלפפון, באמת, זה לא יכול להמשיך ככה. או לית הפלפל התקתך, תחתת מסון בסלט שלו. מישהו יפנה אותו בבקשה החוצה, באמת תפנו אותו, זה לא יכול להמשיך ככה. אני באמת מצטער. דרך הטרשים, בשדה האש והמוקשים
ילמות והעשים והאבקה כבחורים על גבעת הדמות אמרו השחר עוד קם חצי פלוגה שחמט ודם מי דיבר על פינוי? כבוד הרב שטרן. לאן כוס לשירותך? כן, אני מבקש ממך ומהפמליה שלך לרדת מכאן מיד. לא אתה, לא חייל, לא בולדוטר ולא ארבוש מסריח יורידו אותי מכאן. אין ערבים! אין פיגועים! אין ערבים! די, חבר'ה. סלח לי איש עם זקן, אני לא מוכן להסתה פוליטית בתחומי בית המלון שלי. אם היו באים לפנות אותך חתיכת שמאלני זבל, לא היית נלחם! הטרנספר לא עובר! הטרנספר לא עובר! חבר'ה, נו באמת, איזה שפה זאת, נו, ככה מדברים לעת הבן אדם. שתוק, יא גוי רוסי, תחזור לסיביר שלך. תחזור לסיביר! סליחה, רבותיי, אני מבקש מכם. די. איש כתום, אמרתי לך לדבר יפה בבית המלון שלי. לזה אתה קורא מלון? אני בטוח שכל האורחים מתים לעוף מכאן. תחזור לסיביר! לא, אידיוטים, זה לא. שלא תעז לדבר ככה על בית המלון שלי. אתה צוחק עליי, חבר'ה. נו, ידידיי, קצת תרבות פה. חבר'ה, קדימה. סליחה, רבותיי, מה קורה כאן? רבותיי. 2:30 אנחנו ננסה להשליט סדר באולפן, ובינתיים לכותרות השבוע. לגורמים בכירים בהנהלת הישיבה חשד מבוסס לפי הוא מודלף מידע סודי מתוככי הישיבה לגורמים עוינים. תגובת משרד המנכ"ל: האפשרות היחידה להדלפה היא שיש בינינו חפרפרת. לאחרונה נראו בשטח הקמפוס דמויות לא מוכרות, אנשים זרים המסתובבים בינינו בטענה שהם מורים. המנהל האדמיניסטרטיבי מר משה שטרן מוסר: אל דאגה, יש לנו הכלים להתמודד מול כל אדם, אפילו הנורא ביותר. עובדי חדר האוכל פתחו השבוע בשביתת רעב מול משרדי ההנהלה. לטענתם, משכורתם לא מספיקה להם להאכיל את ילדיהם, לקנות תרופות ובגדים ולנסיעות בקו 22. תגובת מנהל התיכון הרב בר דוד: אני מצטער מאוד, באמת לא ידעתי על המצב. בפעם הבאה אבדוק כתיבת אוזן קשבת. בני כהן, מנהל הפנימייה, קרא שבוע למשרדו את משה פורשר, מדריך השמינית. הוא מסר לו דיווח קשה על מצב האגף שבאחריותו, שבביקורת האחרונה נמצאו בו סמים, אלכוהול, נפצים וירחוני נשים. פורשר בתגובה: אין לי מושג איך הם מצאו את זה, חשבתי שנעלתי את הדלת. ולסוגיית האלימות בבתי הספר: למרבה ההפתעה והצער, התופעה מצויה גם בישיבה הקדושה שלנו, ורווחת בעיקר בקרב המורים שמגלים יחס אלים ביותר כלפי התלמידים. רק השבוע התלונן תלמיד צעיר בפני ראש הישיבה, הרב יוסף סופר, שהוא סובל כבר תקופה ארוכה מאלימות קשה מצד מוריו. הוא התלונן גם בפני הרב לנגנר, היועץ. לאחר חופשה קצרה בת חודשיים, אני רוצה בבקשה להציג את התוכנית אורנטה.
today נלמד איך יכולה מורה פשוטה לביולוגי להיות so קיוטי ושרמנטי כמו מאבטח. ואיך מאבטח יכול להיות כל כך תימני, קטן ומצומק כמו מורה לביולוגי. וגם עמי, טבח הבית שלנו, ילמד לנו איך לשמר אוכל תקופה ארוך בלי קירור. ונתחיל עם בני, החטוב, השמירי, השרמנטי, הרומנטי. Good morning, בני. שלום. אתה יכול לתת את זה שוב. שלום. בני, הצופים מעוניינים לדעת האם היית שרמנטי עוד לפני שהיית מורה לביולוגי, או שהשרמנטיות בה אהבתם כך? תראי יקירתי, מי כמוך יודעת שהיום אין מה להיכנס למקצוע הוראה בלי לנפח את הגוף.